הגענו פה לאיזושהי חורשה, ויש פה רגע, רקפות, ויש פה דרך שהיא בהחלט עבור 4x4, ויש פה גם קלניות. בקיצור, זה מה שרצינו. יובל, יכולנו לכנס שם, היה שולחן בקיצור. יובל, הייתי, אבל אני רוצה, אנחנו רוצים לעשות סיבוב קודם. אוקיי. קח שם. רגע, לא הוא לשם דווקא. לחזור? סע, רגע, מה הוא נותן לי? יובל פה עוד פעם התחלנו, רינה. יובל הוא המדריך, אני נהג הלימוזינה. רוצה, תגישי בקשה לוועדת החריגים. הנכדים שלך לא רוצים כבד? אני רואה לך, זה חסר לי גם אם הם רוצים. זה מה שחסר לי. גלי צהל מקוטע. היה לי את הסרט הזה, הייתי עם הילדים שלי, אמא, תביא לנו כלב. יש פשוט שטחי אימונים של הצבא, ולכן... אני ישבתי להכין לו נחניקיות, אני ישבתי להכין לו שניצלים, ישבתי להכין לו אוכל. יש לנו את טובה שמדברת על אוכל, שיהיה לנו רעב. אתה מבין? כן, גם אותו דבר קורה, גם לקרנית אם מביאים כלב. לאן עכשיו? למינה? אני גמרתי עם בעלי חיים, הנה חזירי בר. מה? זה כלב, זה לא חזיר בר. דודו, מה? אני לא רוצה לדון. אתה שמת 4x4 או לא? לא, בכלל אין צורך. אל תצמד לעצים. נשמת לך את האוטו. נשים על 4x4? יובל עוזר לי להתכוונן. עכשיו 100 פעם, תתקדם, תחזור, תתקדם. טוב, די, תעזבו אותנו בשקט. יש סלע גדול שם, דודו. לא להפריע, לא להפריע. אתם מפריעות לקפטן. קפטן קוק. תצלם את המקום, איפה באנו. אני מצלם כל הזמן. קדוש ברוך הוא, מה עשה שרה? לא מבינה. עשה לנו הכל. מה זה הכל? עשה הכל מהכל. תהיה חמסין, יבוא לגור. זה היה שווה הכל. מה הם ממלאים? עלים. עלים במקום עלי גפן. והם קומצים, אבל הם קומצים. אבל את לא זוכרת איך קוראים להם. חמזה. זה אצלם, הערבים, מה אני אומר? תכף אני אשאל אותו. תזכירי לי איך קוראים לעלים האלה? חופחף. חופחף? חופחף. בעברית... שיהיה לכם בתיאבון. תראה לי איך זה נראה. זה כזה מגרד, לא? רגע. הנה החופחף. מגרד אמרת לו. וממלאים את זה באורז ובבשר. את יודעת למה זה טוב? זה טוב לדלקת פרקים. כן, יש לנו. יפה. בדיוק, דלקת פרקים, את מרתיחה? מים כאילו? כן, להרתיח ולשתות את המים, לדלקת נהדר. להתראות, תודה. זה אני יודעת, מה זה, כי זה עוקץ, אני מכירה. אמרתי לה, אבל עוקץ. שימו חגורה, יובל לא... איזה פחדנים אתם, מה קרה לכם? אחד מכם בלי חגורה. לא, אני בסדר. הרעש כבר שיגע אותי. לא, בגלל שגם הפיניים, אני לא מציק לי קצת. למה, שם נחמד. איפה שנמצאת הכיסא בשולחן, תעצרו שם. בסדר גמור, המפקדת. מישהו נדב, כיסא בשולחן. איפה? שם בהמשך. בכניסה. השאירו לנו? כן, השאירו לנו. ונוציא את הכיסא של דודו.
להתלהר, דודו, לא להיכנס לחורים האלה. רינה, תעשי לי טובה. אם את ממשיכה לדבר, יקרה לי את כל האסונות. אם לא תדברי, אני אהיה מרוכז. תודה. היא דואגת. אבל לא, זה לא עוזר לי. תראי כמה רקפות. איזה יפה לצלם את זה. מדין, עכשיו אנחנו נשאר איפה שאנחנו נשאר. איפה נשאר בשולחן מהכיסא, הכל מלא רקפות וחלניות, ונשאר בין העצים. בסדר. יעשה לנו שתייה חמה. זה היה פה, מצד ימין. כנס איפה שם. אולי? הנה פה, כאן כנס. עצור, בואו. אבל לא צמוד לגדר. עוד, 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 עוד. זהו, עכשיו ככה, ככה עם הרגל. עצור, עצור.